Not enough women are in tech. Why not? I have no idea. 51% of the population, we should be a part of 51% of everything. I really love technology ever since I was a kid. I've always found entrepreneurship very exciting. I want to create an impact that will be remembered. I make my own decisions and have a lot of decision-making power. I have an opportunity here to go in any direction that I like. That's something so cool because I always wanted to be with a company where I have no choice but to constantly evolve and constantly learn. I knew that I would grow personally and professionally more than any other environment. I could tell in my interview immediately how seriously they took my interview. I have such a great team who stands by me and supports me. And you get a lot of freedom to go after your dreams. Everyone is really happy to be there and they work hard together. Brilliant people around you that want to listen and need your skill sets and need your talent. I think that the technology should represent everyone who uses it. Everyone wants to find a team that they want to fight for and they want to play for. I also love to win. And if you want to bring something that's unique, that's truly impactful, this is the time to join the company. The way we speak, our accents, our genders, everything about that creates such an amazing New York company. And I just couldn't say no to being a part of that. כיף להיות כאן, באמת, כאילו רגע, אני אומר מהמקום האישי, התחלתם זה, אני בין אמצעי לשתי אחיות, שלושה ילדים, שתי בנות, אז אני אומר רגע, אם כבר עשינו את הדברים, אני בן 35, 6, 6, 7, 7, גדל, לא יהיה מהר, מזל שיש לי את גלי, אנחנו תמיד בזה, אחד מהמייסדים של ביזאבו, ביזאבו היא חברה שפועלת בתחום הכנסים, אנחנו מספקים לחברות גדולות כמו הרבה שמות שאני רואה כאן בדברים, בעיקר בארצות הברית, בערך 70% מהשוק, אנחנו מספקים פלטפורמה לכל הצרכים העסקיים לכנסים. בסדר, חברת סטארט-אפ, גייסנו עד היום 30 מיליון דולר, אנחנו 70 איש, בערך שני שליש בניו יורק, שליש בארץ, 40% נשים בחברה. מתוך עבודה ולא מתוך תוצאה, בוא נגיד, או במקרה. ואנחנו עושים, באנו בעצם רגע להציג גם את הנשים של ביזאבו, אבל גם מה אנחנו עושים בתוך חברה כדי לקדם את זה. מהכוח של החברות הקטנות, אנחנו נוצאי דופן, אני מעריך, לא נראה לי שיש כאן חברה מתחת ל-100 איש, נכון? יש כאן מישהי בחברה מתחת? מדהים, כבוד גדול. אז אנחנו מאמינים שהכוח לעשות שינוי הוא גם מלמטה, לא רק מלמעלה, כאילו אנחנו לא גוגל, מאמין שנגיע יום אחד לשם, אבל לגמרי באג'נדה היומיומית שלנו, והדברים הם כאן הרבה יותר תכלסים מבחינתנו, ואנחנו פועלים מזה, ואני, בתור מי שכאן נמצא בארץ, במקום המאוד אישי של גבר שרוצה לשנות את זה בשביל נשים. בסדר, אתם רוב נשי כאן, חוץ משלושה, ארבעה, חמישה גברים, ואני חושב שהשינוי לא יכול לבוא מכם בלבד. בסדר? זה איפשהו המקום הקצת שונה שלי האישית. גלי, את רוצה. אז אני גליה, אני בביזאבו עם בועז ביחד כבר 5 שנים, חברת סטארט-אפ, אמרנו 2 לוקיישנים, ניו יורק ותל אביב, פרופילים שונים, מקצועות שונים, פה אנחנו מתעסקים בפרודקט ופיתוח ושם זה יותר סיילס ומרקטינג, אבל הגישה היא הוליסטית לכלל הארגון על כמה אנחנו מתעסקים ביום יום שלנו באיקוואליטי בתוך הארגון. אנחנו תכף נראה כל מיני דוגמאות, אבל בכלל ה-state of mind, כמו שבועז אמר, ותכף נידרש לזה, הוא שכולם צריכים להתעסק בזה. זה ממש לא שלנו הנשים, לדעתי. זה של כולם, זה של הבעלים שלנו, זה של הגברים שעובדים איתנו, זה של הילדים שלנו, זה של כולם. ואנחנו כל הזמן, המטרה שלנו בביזאבו, בעיקר שלי, זה להעלות את זה לשיח. כל הזמן לדבר את זה. אז יש פה קצת את האני מאמין שלנו, יש פה את הערכים שלנו של ביזאבו. המפגש הקודם שלי בעמותה למשאבי אנוש היה סביב הערכים בביזאבו ואיך עשינו הטמעת ערכים בארגון. גם הקטע הזה של נשים ואיקוואליטי יושב תחת הערכים שלנו. אנחנו חושבים שאם כולנו נרגיש יותר בנוח במקום העבודה שלנו, יהיה לנו מקום עבודה יותר טוב, יותר כיף לעבוד בו, נהיה יותר מצליחים, מצליחות. ויש לנו סוג של פריבליג', ממש איזושהי זכות ליצור ארגון שעובד בצורה אידיאלית מבחינתי, או לפחות מנסה להיות מאוד אידיאלי ומאוד קשוב
למה שעולה מהשטח, למה שעולה מהעובדים, וכמו כל דבר בסטארט-אפ, אנחנו דינמי, גם זה דינמי. אנחנו כל הזמן מנסים לדבר את זה ולשנות את הדברים. אז אנחנו נדבר פה על קטנות ממש ממש קטנות וספציפיות, על איך אנחנו עושים את הדברים בהקשר של שילוב נשים ברמת הריקרוטינג וההיירינג פרוסס. אנחנו נדבר על זה ב-day to day שלנו, איך זה בא לידי ביטוי, ואיך אנחנו עושים give it forward, איך אנחנו עושים את זה מחוץ לביזבו גם. אוקיי, אז קודם כל יש לנו סרטון בעברית שהופץ, הוא הסרטון הכי נצפה של ביזבו, ניו יורק וישראל בכלל. ניתן לכם רגע להציץ, להקשיב לו, לראות אותו. מי שמבינה כמה יצירתיות ואתגר יש בעולם הטכנולוגיה, אף פעם לא תעזור. העובדה שכל מוצר שעשה היסטוריה התחיל מאיזושהי חוויית משתמש טובה שמספרת סיפורי שבעצם משכה אותי לתחום. חיפשתי משהו נוסף שמשלים את האופי שלי. החיבור בין טכנולוגיה לאנשים זה הדבר שהכי מרתק אותי. הכי מרגש אותי לראות שהלקוחות שמחים ושהם מקבלים את המקסימום מביזבו. מהוצאה של מוצר חדש או של פיצ'ר חדש במוצר. הרגע הזה שבו בעצם הדברים קמים לתחייה. אתה יוצר, אתה רואה את האנשים משתמשים בזה בעולם. אם זה לראות איך אנחנו עובדים טוב יותר בתור צוות. ומשפרים לאנשים אחרים את החיים. וזה מרגש. אני Customer Success Manager. Product Manager בביזבו. אני Product Designer. ואני מנהלת משאבי האנוש בחברה. האווירה היומיומית היא תמיד כיפית. תמיד תראו אנשים צוחקים ומחייכים, וכולם באמת אכפת אחד מהשני ברמה האישית והמקצועית, וכולם עובדים למען מטרה אחת. חצי סרטון. תכף נראה. בסרטון הן בעצם מסיימות בזה שהן אומרות וקוראות, בואי תצטרפי אלינו. ממש ניסינו למקד את זה בעולמות הנשים. דרך אגב, היה איזה שיח בתוך הארגון עם הגברים, למה אתם אומרות בואי תצטרפי אלינו, ומה יקרה אם יגיע גבר. וכמו שרחלי אמרה, צריך להיות ממוקדים, ונורא רצינו שבצוות הפיתוח ובפרודקט יהיו יותר נשים. וזה היה השיח, זה סרטון שאמר, כמו שאמרתי, הצלחה לאחר בצפיות בביזבו, מבחינת הסרטונים של ביזבו. אז זה בואי תצטרפי אלינו. Interview process, אנחנו תמיד מראיינים בשניים, לקחנו את זה מאינטל. אחת, אם יש מועמדת אישה שמגיעה לרעיון, חייב שאחד משני המראיינים תהיה אישה. נקודה. אין כזה דבר שתבוא מועמדת ותשב עם שני גברים. אנחנו מחקרים, מראים, זה פחות נוח, הם יותר קשה להן לבוא לידי ביטוי. מבחינתנו זה מסט. יש לנו פול רחב של מראיינים, זה חלק מהתרבות הארגונית אצלנו. כמעט כל עובד בביזבו הוא חלק מהליך הרעיונות גם, הוא בוחר או בוחרת את האנשים איתה לצוות. אז שני מראיינים, אחת היא אישה. הספר של שריל סנדברג, שאני מקווה שרובכם קראתם, שהוא מבחינתי מדהים, כל עובד בביזבו ועובדת עוברים סשן עם המנכ״ל שלנו, על תרבות ועל ספרים שאנחנו ממליצים עליהם, הוא אחד מהרשימה. בכל יום האישה הבינלאומי שתכף יחול במרץ, אנחנו מחלקים כזה, אנחנו מחלקים את זה לכולם. ואני חייבת להגיד, בתור מי שקרא את הספר הזה, אני חושבת שהוא הרבה יותר חשוב לגברים מאשר לנשים. אני חושבת שאנחנו צריכים לחשוב על איך גברים לא שמים לב למה הם עושים לנו לפעמים, בלי להתכוון, על איך זה נראה בתוך ישיבה. אני חלק מישיבות הנהלה. כשלי זה צורם, אני אומרת את זה. רוב הנשים אבל לא אומרות. הספר הזה מבחינתי הוא must לכל מי שעובד בארגון, גבר או אישה, סטארט-אפ, קורפורט, כולם. זה בריקרוטינג. ה-day to day. קודם כל, עשינו שולחנות עגולים של נשים גברים ושל הורים לא הורים. כי זיהינו שאצלנו סטארט-אפ יש צעירים, יש בעלי משפחות. היה שם איזשהו קטע, אמרנו בוא נדבר על זה, בוא נפתח דיון. עשינו שולחנות עגולים של רק נשים ורק גברים, ורצינו לראות מה עולה, מה הם מציפים, מה מפריע ביום-יום. פתחנו, למי פה יש סלק בעולמות העבודה, מכירים, יפה, מעט. זה איזשהו פלטפורמה לתקשורת בתוך הארגון, יש שם צ'אנל של equality, שאפשר לדבר שם על דברים כאלה. אנחנו מעלים את זה לשיח. אנחנו מדברים על זה בכל מיני הרצאות, זה נעשה בניו יורק על ההקשר של נשים, ואנחנו מדברים על איך אנחנו מדברים, וזה מה שאמרתי מקודם על השיח שלנו. יש פוסט של מים ביאליק, מי שמזהה את הדמות, היא מדברת על girls versus women, why language matters. אנחנו הראינו את זה ברמת כל הארגון, את הסרטון. עלה מהשטח, יש לנו שתי, היו לנו שתי פרודקט מנג'ריות, ואז אמרו, הבנות של הפרודקט, לא, אנחנו לא בנות, אנחנו לא בנות חמש, אנחנו נשים, יש לנו בנות, הן בנות, אנחנו נשים.
ויש סרטון מעולה, 4-5 דקות, שמסביר בדיוק מה ההבדל בין girls to women, ואנחנו מדברים את זה ופתחנו, הראינו לכולם, פתחנו דיון, הגברים לא הבינו. אבל היום, חצי שנה בערך אחרת, בועז יודע, אם הוא בטעות אומר בת או ילדה או משהו, חבל הזמן. אני כבר מתקן. הוא כבר מתקן, הוא שגריר של זה. עלה מהראונד טייבלס שמפריע לנשים שאומרים לאנוס את המערכת. לא טוב להם, לא בא להם טוב. לא, אומרים יותר לאנוס את המערכת. אני חושבת שזה עוד פעם, זה בדברים האלה, זה בתיקון הזה, הכניסה אותו להיריון. דברים שנאמרים ביום יום שלנו, בלי שאנחנו שמים לב, בטח ובטח כשעובדים במקומות ביחד, המון המון שעות. עוד פעם, יכול להיות שיש נשים שזה לא יפריע להם בכלל, יכול להיות שיש גברים שלא יבינו על מה מדובר, אבל אם זה משהו שהוא מפריע למישהו בהקשר של האיקואליטי, אנחנו נדבר את זה ונפסיק להגיד את זה. ואני חושבת שזה עיקר העבודה, על איך אנחנו מדברים אחרת. זה בגדול, זה בועז. אני אוסיף על עניין הניבור, כמו שאמרת, יש לי שלושה ילדים, ואני תמיד מציג אותם, יש לי את הבן הגדול, את הבת המרכזית ואת הבת הקטנה. בסדר? אז היא לא הבינונית, אם מי שמדבר, זה דברים שמשפיעים מהעבודה על הבית. סליחה. אני אומר דברים שמשפיעים מהעבודה על הבית, זאת אומרת, יש לי ילד גדול, בת שהיא מרכזית ובת שהיא קטנה ולא בת בינונית, כמו שהרבה פעמים אומרים, נכון? גדול וקטן, אנחנו מאוד מאוד מודעים בכלל החברה, וזה היה תהליכים של הטמעה, ואני כמובן מאוד מאמין שזה מגיע מלמעלה, בסדר? ואם זה מגיע מלמעלה זה מחלחל, וזה מגיע מלמטה, ואז הכל הופך להיות אחר, וזה תהליך של שינוי, וזה הטמעה, ובאחר זה מלאכותי, ואחר כך זה מאוד ברור, ואתה לא יכול, זה פתאום מפריע לך וצורם. ומהמקום הצורם אני אספר את ה... הסיפור האישי שלי מעניין אותי, אם מישהו נקטע על זה לסגיית 51 בשנה האחרונה, כן, אם הגענו לכאן למי שלא הגענו, אה? אבל אז הלכתי כמו כאן, אנחנו הוזמנתי לכנס יזמים, שהצדה איזה קרן הון סיכון גדולה בישראל, וישבנו שם בערך 200, אני חושב, גברים ושתי נשים בכנס הזה, ואני חי את זה ביום יום עם גלר, עם הצוות ה... מדהים שיש לנו בארץ, ואני לא יודע לשמור דברים בבטן, מצאתי את זה בפוסט קומבי, על איך רגיוני שבכנס של מוזמנים, זה אפילו לא כנס של פתוח לציבור, של מוזמנים, מגיעים בעצם למקום של 99.1% גברים ו2% נשים, ונכון שהם 51% יזמיות בארץ, שזאת חלק מהבעיה, אני אומר, אבל זה מאוד חרה, כמובן ש... שרפתי כמה קשרים בפוסט הזה, אבל מהמקומות של מישהו שלא אוהב להתלונן, לא אוהב להרים, בעצם התחייבתי באותו פוסט שהיה בנובמבר לתת שעה שבועית ליזמות שמחפשות את הייעוץ האישי. עברו לא מעט שבועות מאז, אבל בוא נגיד ב-48 שעות של אחרי זה קיבלתי 70 ומשהו בקשות בפייסבוק. אשתי רצתה כמעט להתגרש ממני, אבל 70 ומשהו בקשות של פגישות. עשיתי לזה ביחד עם יונתן, שמגיע לו המון קרדיט, יונתן צור, מסטארט-אפ וחבר גם כן. הפכנו את זה תוך יומיים למשהו שהוא יותר גדול מאיתנו, והתחלנו לבזר בעצם, הבאנו המון המון יועצים, הם היום יועצים, אנחנו קוראים להם הלפרס, עוזרים, מכל התחום של התעשייה, זה אתר שהוא עובד, נקרא letsget51.com, מאוד דומה לפרלמנט 51, שבעצם הוא פותח את היומנים שלנו לשעה בשבוע של כל אחד, שהוא נתרם ועוזר, לנשים באופן אישי, ב-one-on-one, להבין איך נכנסים לתעשיית הסטארט-אפים. וזה לא ברמת העובדים, זה ברמת היזמות, כי זה מה שאנחנו יודעים לעשות. וזה צובר, זה קורות עשרות פגישות מדברים שהם ברמת הרעיון, עד לדברים שהם מדהימים, שיושבים בכל מיני מגירות לנשים. וזה חלק אני מאמין של ביזובו, אנחנו משקיעים בזה זמן, אני משקיע בזה המון זמן, וחברים אחרים נכנסים איתי פנימה, הרבה פעמים גם לתת חזרה, וזה ממש חלק מהאג'נדה שלנו, אנחנו עושים את זה גם בניו יורק, אתם רואים למטה את ערן שהוא המנכ״ל שלנו, גם הוא נותן בניו יורק זמן לאותו נשים, לאותן נשים, בשביל להצליח לעשות בקצת את השינוי ואת האימפקט שאנחנו עושים, בשביל להגיע למקום שהוא שוויוני יותר במקום הזה, וזה חלק מהעידוד של הדברים שלנו, של להגיע ל-equality, גדול, אני מאוד מסכים עם מה שאני אמר, ש...
צריך לעשות את זה לערבים ולאתיופים ולדתיים ולדתיות וכאלה, ופוקוס הוא, תאמינו לי, להיות גבר שעומד בפרונט על דבר כזה, כמויות האש והטוב והלא טוב, האינטרסים שאתה חוטף היא ענקית. דרך אגב, העצה שקיבלתי מאחת היזמיות, שאני מאוד מאוד מעריך, אני לא נקוב בשמה, מיד אחרי שזה קרה, היא התקשרה אליי, הרימי לטלפון, אומרת, לאן אתה מכניס את עצמך? בסדר? אל תעשה את זה, תורידו את זה למטה, אל תעשה את זה, אל תיכנסו לשם, זה לא יכול לצאת מזה טוב. איפשהו תמיד הטנשן הזה בין הפמיניסטיות הקיימת בנשים לבין הרצון לאקוויליטי, ולמה צריך להתעסק בזה ולמה לא צריך להתעסק בזה, זה קו מאוד מאוד עדין, אבל שינוי מתחיל באופן מלאכותי. דברים, וכולנו יודעים את זה על כולנו, דברים הופכים להיות נורמליים או כחלק מאיתנו, אבל הם מתחילים באופן מלאכותי, וזה הדרך שלנו הקטנה של חברה של 70 איש, 30 בארץ, לעשות ולחלחל את השינוי הזה קדימה. מאמר מוסגר או לא, אנחנו עושים את זה בתחומים אחרים, אנחנו מתנדבים בבתי ספר ביפו אצל ערבים, שאף חברת הייטק גדולה וקטנה לא הסכימה להיות שם, ואנחנו אלה ששם מחפשים עוד חברה, אני קורא כאן, מחפשים בנרות, כן. עוד חברה שתיכנס איתנו לבית ספר ביפו, מדהים, כיף, לוקח שעה בשבוע, שעתיים בשבוע. אני אומר, אז עושים את זה בעוד הרבה מאוד דברים, אבל אנחנו לגמרי רואים את זה כפריבילגיה שלי ושל גליה, לעשות את הצ'יינג' במקום מהלמטה, אני אגיד את זה ככה. שאלות, משהו? אשמח לשאלות אם יש.